אוקיי, זה מצלם, זה לא יודע מה זה מצלם או לא. אז ככה, ושלום לכל הצופים והצופות, ואלה שלא צופים ואלה שכן צופים ואלה שבשירותים, כן, כן. אולי יש כאלה בשירותים עכשיו עם טלפון או עם טאבלט צופים בי. מה, אני היחידי שעושה את זה? אוקיי. קיצר, זה סרטון פתיחה של הערוץ למה לא רשמתי טקסט? למה? בשביל מה לא רשמתי טקסט? עכשיו אני לא יודע מה להגיד כבנימה. קיצר, בערוץ הזה יהיה הרבה GTAV והרבה מיינקראפט משעמם עם מודים לא משעממים יותר, כמו שיש בדרך כלל תמיד יש רק משעממים, עכשיו יותר אין בערוץ הזה, לא יהיה מודים משעממים ולמה יש לאגים. כן, וחוץ מזה שיהיה פה GTAV ומיינקראפט, גם אתם תוכלו לכתוב איזשהו כל מיני משחקים שתרצו לראות פה, כמו פארקריי 3, פארקריי 4, פארקריי 5, כשהוא יצא. למה דווקא פארקריי? מה יש עם פארקריי? קיצר, כל מה שתרצו לראות, עכשיו עוד יהיה לי קופירייט בגללך. הבנתי. יותר בחיים לא יצא לנו מסך קטן, זה עושה לי ים של מגני. קיצר, לסטר, לך מפה, אתה מפריע לי לצלם פרק. כן, אז יהיה פה חוץ מ-GTAV ומיינקראפט, כמו שאמרתי, אתם תוכלו גם להציע מה שאתם תרצו לראות כאן, ואני יראה כמה עולה הדבר הזה. אם זה יותר $60 אז אני לא אקנה, אם זה פחות $60 או $60 אני אקנה ויצלם. סטופ, יש בכלל משחק שהוא עולה יותר $60? אין. אוקיי, כל משחק שתכתבו אז אני או שיוריד אותו בטורנט, או שפה במקרים של פארקריי 3 יותר אי אפשר להוריד אותו בטורנט, אני אקנה אותו. חבל על הכסף, אבל בכל זאת. ואם כבר גם ככה, הרי בכל זאת מהיוטיוב אני גם ארוויח כמה גרושים. סתם לא כמה גרושים, אני ארוויח קצת. אז זה מהכסף שאני ארוויח מהיוטיוב, מהצפיות שלכם, אני אקנה את המשחקים האלה. ואם כבר גם אל תאמינו לכל היוטיוברים האחרים שאומרים שמרוויחים כלום, ותמיד שמרוויחים המון. מכל צפייה שלכם ביוטיובר, אותו היוטיובר מקבל צפייה אחת, יש $2 בערך, תלוי עד כמה פרסומות יש לו. מכל פרסומת הוא מקבל $1 או $0.50. מבינים ככה שזה שלמשל נגיד דור ורז, נגיד אומרים שהם עושים את זה לא בשביל הכסף, הם שקרנים, כולם עושים את זה בשביל כסף, כולם. אני היחידי שלו. לא, האמת שאם כבר יש רק יוטיוברים או שעושים את זה רק בשביל הכסף, או שעושים את זה בשביל הכיף וגם בשביל הכסף אם כבר, כמונו. ואלה שעושים את זה בשביל הכיף, לסטר תחפף מפה, ואלה שעושים את זה רק בשביל הכיף, זה אין הרבה, וגם אם יש כאלה, אז בארץ, כאילו ישראלים כאלה, אין, פשוט אין. אז כן. ואמריקאים בכלל הם רק בשביל הכסף, כך שפה בארץ יש איזה מצב טוב יש כאן בשביל הכיף עושים. למה יש ילדים? קיצר, נראה, זה מלכל מה שהיה להגיד. כן, אני גם עוד מעט אתחיל סדרה במיינקראפט עם מודים, עם מודים כמו משהו שם עם קינגדום או משהו כזה, ועם סתם, לא, מה, אני דור ורז נהייתי פה? צוחק, מה אתם? קיצר, יש שם כאלה מודים, שבחיים לא שמעתם עליהם אפילו. שמעתם על ספארט מובינג? לא, על זה אתם יודעים הרבה שמעו. שמעתם על טו מיני אייטם? גם על זה כנראה שמעתם, מדור ורז כנראה. שמעתם על איך קוראים למוד אני לא יכול להגיד? דיקפטייטר. כן.
שם מאוד מאוד מטומטם ומאוד מסובך, אם יש באמת ככה אומרים את זה, אם לא אז לא יודע איך אומרים את זה. זה מוד שכמו המוד הזה שיצא בארז דברים האלה, שטבע קורט את העץ ואז הוא קורא לך את כל העץ עצמו, אבל לא את העלים, והמוד הזה קורט גם את הפאקינג גלים. זהו, זה לא המוד הזה יותר טוב. נראה איזה מודים יש עוד. מוד כזה שבמקום ויליג'ים רגילים והם קורבנים, הם יכולים לכתוב לך משהו בצ'אט בכל השפות שרק תרצו, כל מיני דברים, וזה כמו סימס בתוך מיינקראפט, אפשר לראות ככה. נראה איזה עוד מודים יש שם. יש שם מוד שמוסיף לכם חיים. קיצר, מלא מודים ו... יאללה לסטר, מה אתה רוצה? כן כן כן. what the fuck? לא נגעתי בכלום. לא, נגעתי במקלט אבל לא לחצתי על כלום. נשבע ברכב הזה. כן, נשבע ברכב הזה שלא באמת נגעתי במשהו. לא לחצתי על כלום באמת. הוא בעצמו נחת על הגלגלים. סטופ, זה פרנקלין? פרנקלין, אח שלו! פרנקלין! חכה! פרנקלין! חכה חברצ'יק! פרנקלין, חכה שנייה. פרנקלין, חכה! איפה אתה? פרנקלין. פרנקלין. פרנקלין, לאיפה אתה הולך? פרנקלין, פולי פו. טוב, פרנקלין לא רוצה לבוא. שיהיה זה, סרטון פתיחה מעפן. כן. חוץ מ-GTA, שאני סתם ככה אעשה פה חפות כמו מה שאני עושה עכשיו, ומיינקראפט עם מודים, גם ב-GTA אני אראה לכם כל מיני שיטות להרוויח XP, כסף, לא XP, RP, מאותו דבר, אבל שיהיה. קיץ יהיה פה מלא דברים, יהיה פה גם טנקי אונליין שלא באמת יהיה פה גם Shadow of Mordor שלא באמת יהיה פה גם Assassin's Creed Black Flag שלא באמת יהיה, כי עברתי אותו כבר ואין לי כוח יותר לעבור אותו שוב, כי זה כבר מעייף לגמרי, עברתי אותו כבר כמה פעמים. יהיה פה Assassin's Creed Unity שלא באמת יהיה כי יש לי לאגים בו, כן, אין לי i5, יש לי רק 3, אז עברתי את זה סתם. יהיה פה גם GTA V שגם דווקא כן יהיה פה GTA San Andreas שלא יהיה כי זה חרא, כי יש לי GTA V אתה מסיך San Andreas. יהיה פה גם עוד איזה משחקים, יהיה פה טלונג דארק שלא באמת יהיה פה גם מה קיבלתי אקט? שותפים, ברחתי, אוקיי. יהיה פה גם מדריכים מפגרים שבאמת יהיה פה גם מדריך איך למות ב-GTA V. ככה מתים ב-GTA V בקלות. פשוט עומדים ככה על הכביש המהיר ופשוט מחכים. תדרוס אותי דיבר. ואם אתם נתקעתם במצב כזה שהוא לא דורס אתכם, אתם יכולים לעמוד לו על האוטו, סתם לא. כן, זה יהיה סרטון פתיחה מעפן, וחוץ מסרטונים רציניים יהיה גם סרטונים מצחיקים, וחוץ מסרטונים מצחיקים יהיה גם סרטונים רציניים. מה זה סחלב הזה? מה זה המשימה הזאת? זה סתם זבל מה שאתם מבינים, מלא דולר ומלא ערפי, זה סתם שטויות, זה סתם מישהו שם האקר מגיע עם מיניגן שמוצאים שם מאחורי הקלעים, ואז אתם באים, לוקחים את המיניגן, ומפרקים שם לכולם את הצורה, והאיש האקר מזמש שם כדור, לא משנה, פשוט לא משנה. עדיף שלא תדעו מה אני עובר בחיים שלי. עדיף שלא תדעו מה אני עושה באינטרנט, בתמונות של אנימה. לא, באמת, האמת שיש הסבר, איך קוראים לזה? הסבר פסיכולוגי למה אני מטמטם הרבה. למה אני כל כך מטומטם. אז זהו שאין הסבר. נולדתי ככה. פשוט נולדתי ככה, זהו.
טוב, קיצר, לפני שהמחשב שלי עכשיו יקרוס מרוב לאגים, אני אצטרך לגמור את הסרטון הזה, כי הסרטון הזה מעיק על המחשב והוא עושה לי זבל. כן, אז אחרי הסרטון הזה יצא מיד סרטון של סרווייבר מיוחד עם מוד מיינקראפט, כך שתחכו, אני כנראה חפרתי לכם כבר על זה. פשוט נאחוי. כן. דרך אגב, אם כבר, מילות אחרונות תשימו סרטון, לפעמים גם יהיה קטעים כאלה שאני אקלל ברוסית, ככה שאם אתם יודעים רוסית אז יהיה לכם לפעמים טיפה מצחיק, אם לא אז חבל. וכן, תעשו סאב, תעשו לייק, לא, את האמת שלייק תעשו, זה רק נותן לי מצב רוח טוב ולא מקבלים מזה כסף. תעשו סאב, זה רק עושים מצב רוח טוב, זה נותנים לי כסף. תצפו הרבה בסרטונים שלי אחד אחרי השני, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה באמת עושה לי כסף, סתם לא, זה כבר אל תעשו, כי זה כבר, כי זה תעשו אם בא לכם. אם בא לכם להכניס לי בוכטות, אז יאללה, תצפו באותו סרטון 1000 פעמים אם בא לכם, אבל אם זה לא צריך, לא מכריח אתכם אף אחד נכון. כן. טוב, לפני שאני אטבע פה, אני מסיים פה בנוף הזה את הפרק, ועד הפעם הבאה, איפה זה מסתובב? ועד הפעם הבאה, יאללה ביי, לאיזה כפתור אני אנסר את הצילום? לאיזה כפתור אני אנסר את הצילום? עד הפעם הבאה, יאללה.